גדודי ברק! מה זה דפוק? נכון, השתחבבנו! שכבת ברק מציגים ציר חשיפה 2024! ברק! יש לי שיר לפנים, צוות תת כאן מופתעים. בן ברק, בוא לפה, יש פה שיר, תקליט אותו. לשכבה, אחריי, מתרגשים יותר מדי. חשיפה, עם מתי, כבר רוצים לדעת מי הצוות תת שלי. במורלים תצעקו, לויטל להם פרצו. היידה בני ברק באים, עכשיו כולם שרים. מה חשבתם שיש בני ברק? הם מעט, כל כך קצת, את השנה עוד רגע מתחילים, מתרגשים. לא צריך יותר מרק לתפוס, לצלם עוד קצת תמונות, לסיים את המשימות, צוות את של הסמכות. ברק, טקה טקה טיק טיקי טק. מי הצוות את כבר מחכים לחשיפה? לא צריך יותר מלאהוב את השכבה, לא צריך יותר מלעשות את המשימה. מה? צוות זה תמיד מקום ראשון, אוהבים המון, היינו מחכים לפעולה הראשונה. היידה! נדיר. עמית, די ננסות לך. לא, עושים אדליפס. חשיפה, לפנים, גוסיפ גר נושא מדהים. חשיפה, בוא לפה, יש מדריך, תחשוף אותו. השכבה באים אליי, הרבה שכבה יותר מדי, צוות טובים מדי, כבר רוצים לדעת מי הצוות תת שלי, תאריך מתי תדעו, זהו סוד שלא תגלו. היידה איזה שיר מדהים, עכשיו אותו מסיימים.